אומרת הגמרא, ילד נולד עם ידיים סגורות, כדי להגיד לך שגם כשאני אפתח אותם אני לא הבאתי איתי כלום, אני באתי בלי כלום. ולמה הקול שלי בוכה? אומרת הגמרא, קולו של הילד בחייה, כי רגע יציאתו מבטן אמו ידיעתו אחת היא, שכל חייו הולך לעבור יסורים וסבל, ניסיונות וקושיים, חולאים ובשורות מרים. איך אמר הרבי פונוביץ', יהודי שלא עובר ניסיונות בחיים, יהודי שלא עובר קושיים בחיים, יש ספק ביהדות שלו. יהודי שלא עובר קושיים בזוגיות, בפרנסה, בתשובה שלו, בהחלטות שהוא מקבל, בשינויים שהוא עובר, ספק אם יש יהדות באיש הזה. אומר הרב מסלונים, ולך וראה בכל העולם, דרוך בכל יבשות העולם, תגיע, תטוס, תשוט אליהם, ותמצא בכל מקום סבל היה ליהודים. בכל מקום עברנו שעות ואינקוויזיציות, עברנו תנורים ומשרפות, ולך ומצא בכל העולם, באמריקה, אנטישמיות, לך תמצא בווינה, לך תמצא בליטה, לך תמצא במלטה, לך תמצא באיפה שאתה רוצה, באיטליה, לך תמצא בכל מקום בעולם, אומרת הגמרא. אומר הרב מסלונים, בכל מקום בעולם שהיה קשיים תמצא בהם צדיקים. אבל יש מדינה אחת שלא תמצא בהם צדיקים. זו מדינת שוויץ, כי שם הם צרות בחיים. שם לא תמצא יהודים קבורים קדושים. אין האדמור משוויץ, אין הרבי משוויצריה. אולי יש לך שוקולד שוויצרי, אבל לא רבי.